כן, דוריה, אז אנחנו מדברים על שלום בין ישראל לפלסטינים, שבכלל לא פה, אבל צריך לזכור שמעל כל הוועידה הזו מרחף איום אחר, איום מלחמה, מואב, הרבה יותר משמעותי בין איראן לבין ארצות הברית. ראינו את סדרת הפעולות האחרונות שמיוחסות לאיראן, שאולי ניסתה להפיק קצת את הלחץ האמריקני, אבל זה ממש לא הכיוון שאליו הולך הנשיא טראמפ. לא. 200 מטר מאיתנו, החוף, מי הים הפרסי, אם טראמפ היה תוקף בלילה לפני יומיים, אולי היינו עכשיו... במצב אחר של מלחמה בין ארצות הברית לאיראן ולא בשום ועידת שלום, אולי זה חלק מהסיבות שטראמפ לא תקף. מה טראמפ מנסה לעשות? להמשיך עם מדיניות הלחץ המקסימלי, עוד ועוד סנקציות. הערב הוא חותם על סנקציות נוספות, אומר שהן מיועדות בעצם ישירות על המנהיג העליון חמינאי. עד עכשיו המדיניות הזאת לא עבדה לו. זה לא הלך לו לעשות מה שהוא עשה עם צפון קוריאה, לחנוק כלכלית, ואז הם יסכימו למשא ומתן. שר החוץ פומפאו מגיע, גם לא רחוק מכאן, יש לומר, לג'דה שבסעודיה, בניסיון איכשהו לרתום את הסעודים למאמץ הזה, ומעל הכל עומד בעצם, עומדת הסכנה להידרדרות האזור הזה, היכן שאנחנו נמצאים, לעימות בלתי נשלט שטראמפ... מאוד לא רוצה בו, אבל כל עוד הוא לא נסיר את הסנקציות, האיראנים עלולים להמשיך ולעשות את הפרובוקציות שלהם. אנחנו נמשיך לדווח גם הלילה וגם מחר ובימים הקרובים מכאן, מבירת בחריין, לקראת ועידת השלום.